ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב הזה יהיה לחזרה בתשובה שלמה, הצלחה, בריאות איתנה, בזיווג הגון משורש נשמתו, לאוריאל בן חווה רחל. רפואה שלמה מהרה לחיים בן ברכה, והערב לעילוי נשמת הילה, מלכה חיה בת רבקה ריקי, ולעילוי נשמת הוריי מנוחתם עדן. ויאמר, אם יבוא עשיו אל המחנה האחת והיכהו, והיה המחנה הנשאר לפלטה. רש"י, זיכרונו לחיי העולם הבא, שיזכה לגן עדן מאיר ומזהיר, ככה כתוב. צריך להכיר טובה לרש"י על זה שאנחנו בלעדיו לא יכולים לזוז. התקין את עצמו לשלושה דברים: לדורון, לתפילה ולמלחמה. יעקב אבינו במפגש עם עשיו הכין את עצמו לפני כן לשלושה דברים: לדורון, לתפילה ולמלחמה. לדורון, כתוב, תעבור המנחה על פניו. לתפילה, ויאמר יעקב אלוהי אבי אברהם ואלוהי אבי יצחק, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. ולמלחמה הוא הכין את עצמו גם: פן יבוא והיכני אם על בני. ויאמר, אם יבוא עשיו אל המחנה האחת והיכהו, והיה המחנה הנשאר לפלטה, ועל כורחו כי אלחם בו. אז הוא היה מוכן לשלושה דברים: דורון זה מתנות, תפילה זה לבקש סיוע מאת השם, ולמלחמה גם. אז בואו נתבונן עכשיו מה המשמעות של הדורון, המתנות שהוא שיגר לו, עדר ועוד עדר ועוד עדר. יהיה לנו קל להבין שיעקב אבינו הכין את עצמו לתפילה. יהיה לנו קל להבין שהוא הכין את עצמו גם למלחמה, כי אלה הם הדרכים עם הסיכויים להצליח. אבל להכין דורון, דורון, מתנות, אחד שונא אותך, רוצה לרצוח אותך, יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי. יש לך אח שונא שטוען שאתה גנבת לו, לקחת לו, עשקת אותו, את הבכורה ואת הברכות, ויעקבני זה פעמיים. אז מה, אם תיתן לו מתנות, אז תשתכח השנאה, והוא כבר יהיה חבר שלך ואח אוהב? מה אתה מכין דורון, דורון מתנות? מה מתנות? מלחמה בסדר, תפילה בסדר, דורון? איך עלה על דעתו של יעקב אבינו לתת לו דורון? האם בזה הוא יוכל לשכך את זעמו של עשיו על ידי דורון? הרי עשיו בהתחלה לא רצה לדבר אפילו עם המלאכים שנשלחו על ידי יעקב אבינו. אז איך עלה בדעתו של יעקב שהוא יתרצה בדורון? אלא מכאן רואים מה גדולה הייתה חוכמתו של יעקב אבינו עליו השלום, וכמה ירדה דעתו לסוף הבירור האמיתי, מה היה מקור ההקפדה והשנאה של עשיו אחיו. מה היה המקור? בגלל הבכורה? הרי כתוב, ויבז עשיו את הבכורה. אלא ידוע המשל, מאותו איל
שנמצא ביער, והוא רואה אנשים רוטפים אחריו לצוד אותו, הוא נבהל ונחפז לברוח. אבל יש לו בעיה, לפניו יש יער. איך הוא יברח בתוך היער הסבוך אם יש לו קרניים מפותלות וגדולות? אז מה הוא עושה? הוא ניגש לעץ הראשון ומשבר את קרניו. ואז לא מעכב אותו יותר שום דבר, הוא יכול לרוץ בזריזות בין העצים. אבל אם הוא יישאר עם הקרניים שלו, הוא ילפת, ייתקע. אז מה רואים? שלא היער מפריע לו, הקרניים שלו מפריעות לו. יעקב אבינו ידע שכל השנאה הכבושה של עשיו כלפיו, המקור שלה זה בקרניים של האדם, לא ביער. מה פירוש? יש לאדם מידות, והאם המידות רעות ומושחתות, אז זה כמו קרניים שכל פעם הן מפריעות לו. איפה שהוא לא זז, אז פעם הגאווה מפריעה, פעם הכבוד, פעם הקנאה, פעם התאווה, הקרניים האלה הן מגבילות אותו. לא היער, לא העולם, לא אנשים. יש הרבה אנשים, זה כמו עצים, כמו יער, כי אדם עץ השדה. אבל אתה, לא אנשים מפריעים לך, הקרניים שלך. אם אין לך קרניים, אין לך מידות רעות, אתה ענב, אף אחד לא מפריע לך. וכך ראינו לאורך ההיסטוריה, במלחמות שבין אומות העולם, מה גרם למלחמות אם לא הקרניים? כבר אמרנו את זה באחת הדרשות, אולי אפילו פה, שאין בעיה להדליק את פוטין, רק לזרוק לו איזה מילה ככה ולהעליב אותו, והוא יכול לפתוח במלחמה. אז זה מה שגורם, הקרניים. וחכמים זיכרונם לברכה גילו ואמרו לנו, איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. לאדם יש יצר שאומר לו, תן לו, תענה לו, אל תשתוק, תעשה ככה, ככה, ככה. אז היצר מפמפם לבן אדם. אומרים לנו, איפה הגיבור? הגיבור זה לא זה שיודע לענות, זה שיודע לעקות חלילה, אלא זה שיודע לכבוש את יצרו. לא לתת ליצר הרע להשתלט עליו. כי ברגע שאדם כועס, אפילו שכינה לנגדו, הוא לא רואה בעיניים. ועוד דבר אמרו, באבות דרבי נתן, ומי שעושה שונאו אוהבו, זה גיבור. אתה יכול להפוך את השונא שלך לאוהב שלך, אם אתה יכול, אתה גיבור. שמעתם דבר כזה? עכשיו בוא תראו איך יעקב אבינו היה גיבור, והפך את השונא הרוצח, שבא עם 400 ראשי גייסות, להרוג אותו, איך הוא הפך אותו לאוהב, מחבק, ומנשק. לאדם דרושה גבורה גדולה בשביל שהוא יוכל להכניע את עצמו קודם. אנשים לא משתלטים על עצמם. איך אנשים אומרים, אני באטרף, אני באטרף עליו. אני ב... מאיפה נכנס לך הטירוף הזה? מה קרה? זאת אומרת, הוא בוער מבפנים. כל הכוחות הפנימיים יוצאים ודורשים מלחמה. אדם הוא לא גיבור אפילו לשלוט בעצמו. ושאדם יוכל להפוך את השונא לאוהב, זאת אומרת שאתה צריך להיות אוהב שלו בשביל שהשונא יהפוך להיות אוהב שלך.
כי כמיים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. אם הוא יראה וירגיש שאתה אוהב אותו באמת, אז הוא יכול לאהוב אותך. מסופר על אחד מהחכמים, שהוא ראה אויבים, ממש אויבים, שמתקרבים, יש איזה יהודי, אויבים שמתקרבים עם חרבות, להרוג אותו. אין לו לאן לברוח. מה הוא עשה? התבונן באיזה נקודה שאפשר ללמד זכות על המנהיג שלהם ולשבח אותה, ומתוך זה להגיע לאהבת האדם. וככה התאמץ עד שהגיע להכרה שיש לו ודאי איזה מידה אחת טובה כזאת וכזאת שראוי לאהוב אותו בשביל זה. וכשהגיע אותו השונא עד אליו, ירד וחיבק אותו. שמעתם דבר כזה פעם? זה הכוח שאתה יכול לפעול על אחרים. עכשיו הייתה פרשה עם זוג שבטורקיה הפכו אותם למרגלים בגלל תמונה. ובסוף כאילו ארדואן התערב לטובתם ושחרר אותם. ארדואן צריך להתערב בשביל לשחרר אנשים שהצטלמו עם תמונה? הבחור הזה הוא לא טיפש. הוא מקבל תמורה. מה התמורה? כבר בנט הולך לדבר איתו, בוטן, והוא ירצה ודאי שישראל תהיה מגשר בינו לבין ארצות הברית, כי ארצות הברית עכשיו זועמת עליו מאוד בגלל עסקאות שהוא עשה עם הרוסים בנשק, והם רוצים שהוא יקנה מהם. אז הוא צריך, כי אצלו הלירה ירדה מאוד מאוד למטה, והמצב הכלכלי קשה מאוד, ועומדים להעיף אותו מהשלטון, ועד שהוא בנה ארמון שצילמו אותו, עם 1,000 חדרים, אז הוא מתכוון להישאר הרבה זמן, מתי הוא יספיק להיכנס ל-1,000? אם ייכנס כל יום לאחד, ייקח לו 3 שנים לגמור את הארמון. זה כמו ביבי, החובלי, שרצה שיהיה לו Air Force One, מטוס ב-650 מיליון דולר, שיהיה לו. בסוף הכין אותו לבנט, לשונא שלו. ובנט כנראה הולך לבטל בכלל את המטוס, כי הוא יודע שהוא לא יישאר הרבה זמן, אז שלא יישאר עוד פעם לביבי אם הוא יעלה. בקיצור, זה הכל עניין של מידות. השקט! אני יודע שאת ביביסטית, שקט, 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 ברגרם, בגדומבה, תכף. אז עכשיו דרושה גבורה עצומה להכניע את עצמו עד כדי שיהפוך את השונא לאוהב. שנאה והקפדה זה לא חלק מהמהות של האדם. זה גורם חיצוני. אם אין מישהו שמרגיז אותך, או מבזה אותך, אין לך מה להשתמש בשנאה. ואין לך על מי להקפיד. אבל השנאה והקפדה מתלבשים על האדם, ואם הוא ירצה לפשוט אותה מעליו, הוא יכול לפשוט. להחליט שהוא לא מקפיד והוא לא שונא. יכול להתעלם בכלל. כאילו הבן אדם לא קיים. זבוב. זבוב הטריד אותו. נגיד זבוב מטריד בן אדם. הוא שונא אותו? הוא לא שונא אותו, הוא רק מגרש אותו. ואם הוא הצליח לסלק אותו, מספיק. לא צריך עכשיו לרדוף אחריו כל החדר ולסגור את החלונות עד שאני אתפוס אותו. זה לא נורמלי. ילך הזבוב הזה, יבוא אחיו. אז מה, כל היום אתה תטפס על הקירות?
תמיד יהיו שונאים, תמיד יהיו אוהבים, תמיד יהיה. אתה צריך לדעת להתעלם. איזה גיבור? הכובש את יצרו. יעקב אבינו הבין שכל ההקפדה של עשיו הייתה בגלל מה? בגלל מה? כסף. שהוא איבד את העולם הזה. וכל המהות של עשיו זה העולם הזה. הרי בשביל זה הוא מכר את הבכורה. בשביל מה? עולם הזה. איזה עולם הזה הוא קיבל בשביל זה? נזיד עדשים. נזיד עדשים. קיבל כמה, כמה כפות, כפות של נזיד עדשים שהוא הגיר לו אותם לתוך גרונו. לקח את הסיר, לבפנים. זהו, זה העולם הזה שבגללו הוא ויתר על הבכורה. לעולם. הוא וזרעו אחריו הפסידו את הבכורה. עבודת בית המקדש, כל מה שהכהנים זוכים, הכל הוא הפסיד בשביל מה? 5 שקלים. וכל ההקפדה שלו על הברכות, אתם יודעים למה? בגלל שהוא איבד צון ובקר וגמלים וחמורים. ברכות. מה הוא רוצה ברכות? של העולם הזה, שיהיה לו עשירות, ויהיה לו זה, ויהיה לו זה, ויהיה לו זה. אז כשמבין את זה יעקב אבינו, שכל מה שכואב לו ועל מה שהוא שונא אותו, זה שהוא הפסיד את העולם הזה, והפסיד קצת צון ובקר, אז מה עשה? מה עשה יעקב אבינו? שלח לו דורון, מה אתה אוהב? עזים, אני אביא לך, תיישים, מה אתה רוצה? גמל, לא, גמלים לא. מה אתה רוצה עוד? אני אביא לך. ממילא הם שולחים לו דורון, ובפרט אם זה בכמויות כאלה, ועם רווח, כל פעם זה עדר קטן, הוא מקבל את העדר, וואו, זה אחי שלח לי, לא רק אחיך, עבדך יעקב, הוא שלח לדוני לעשיו, וואי, איך הוא מתלהב, קיבל עכשיו עדר, יש הפסקה כמה דקות, פתאום מגיע עוד עדר, וואו, מה זה? גם כן הוא שלח, ומה זה? גם כן הוא שלח, וככה הוא מסביע את עינו של הרשע, כי הוא רוצה עולם הזה. אז שולחים לו דורון, שיסביע את עינו של אותו רשע, וגם רווח תשימו, בין עדר ובין עדר, כל זה לשבור את הגאווה של עשיו. אתם יודעים, אני הייתי במקסיקו, ולא האמנתי למה שהראו לי, ידעתי שזה ארץ שהכל הולך שם בשוחד, מהנשיאים ולמטה. היינו באיזה צומת גדולה, אולי 12 או 16 כבישים שמגיעים לכיכר ענקית, ועומד שוטר אחד מקסיקני, והוא מכוון את התנועה, אין רמזורים, והנהג שהוא ישראלי במקסיקו, שהוא מכיר שם את הכל, אמר לי, אתה רוצה לראות קטע? אמרתי לו, מה? אומר, אני נכנס לצומת כשהוא מסמן לאחרים לנסוע, לא לי. ותראה שאני, הוא עוצר אותי בצד, ואני מכניס לו 2,000 פזות, שזה היה אולי $0.5 אז, אני לא יודע כמה, ותראה איך הוא משחרר אותי. אמרתי לו, עזוב אותך בחיית, לא, לא צריך, זה מאמין לך. אומר לו, לא, תראה, תראה. ותחיל לנסוע. הוא נוסע, הוא עם השרוקית, בצד. הוא עומד, תביא תעודות. הוא מוציא שטר ככה פה בתוך היד, ועושה לו ככה וככה וככה, ויש להם איזה סימן כזה של שוחד, שם לו את זה בפנים, כולם לזוז, סע, מזיז את כולם, קיבל את הכסף, וזהו. ככה זה עובד. שוחד, אין חוקים, אין שום דבר. ככה זה הגויים, ככה זה עובד אצלם. ככה ניצלו הרבה יהודים מכל הגזרות. שילמו להם שלמונים.
ברגע ששילמו שלמונים, איך היה עם ארדואן במרמרה? שילמו לו 20 מיליון דולר וגמרו את הסיפור. זהו. אנשים מתו, מה יעזור הכסף? חביבי, כסף, כסף. שוחד. אז יעקב אבינו הבין זאת ושלח לו, ולבסוף עשיו קיבל את הדורון. בהתחלה הוא שיחק אותה כאילו, לא, יש לי קול, מה אני צריך? זה, לא, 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 ויפצר בו, ובסוף הוא קיבל, לקח את הקול. אמר עשיו, ויאמר עשיו, יש לי רב אחי, אני לא צריך, מה זה? העדרים שאתה מביא לי, יש לי רב. אבל כיוון שכל המהות בסוף של עשיו זה עיזים ותיישים, אז הוא לא ויתר עליהם, לקח אותם בסוף, כמו עפרון. עפרון אמר, אני נותן הכל בחינם. בסוף מה אמר? 400 שקל, כסף עובר לסוחר. בני ובנך, מי? כל כלום. מה עשה יעקב? אמר לו, הי לך עיזים, הי לך תיישים, וקבל ממני גם כבוד. אתה אדוני ואני עבדך. וישתחו ארצה שבע פעמים עד גשתו עד אחיו. יעקב אבינו משתחווה שבע פעמים. מה קרה מיד בפסוק הבא? וירוץ עשיו לקראתו, ויחבקהו, ויפול על צוואריו, וישקהו, ויבכו. יא ביי. סרט, אפשר לעשות על זה סרט. סרט טורקי. יעקב אבינו ידע את הסוד איך להכניע את עשיו. שמעתם? בלי מלחמה. ובזה הוא הצליח. ואיך מגיעים לזה? כשלומדים הרבה מאוד מוסר, אז יודעים איך להשתלט על המידות שלך וגם של אחרים, ואפשר לעבור את כל המצבים. אבל זה תלוי רק באדם עצמו ולא במישהו אחר. אם תשב ותלמד המון המון מוסר, אם תשמע שיחות מוסר, אתה תתהפך, תהיה בן אדם אחר. תהיה בן אדם אחר. פעם למדתי עם מישהו, היינו בשיעור, ולמדתי עם מישהו, שיעור כמה אדם צריך לשלוט בעצמו. הגיבור זה מי ששולט בעצמו. אחרי השיעור היה לו ניסיון של מחורת, הוא בא לשיעור וסיפר לי אותו, לא האמנתי לו שהוא עמד בזה. הבחור הזה שאני מספר לכם היה אדם חזק מאוד, היו לו ידיים ברזל. יש ספר טלפונים של תל אביב, של פעם, אני לא יודע היום איך הוא נראה, אבל הוא היה עווה ככה, הוא היה תופס אותו מהכריכה למעלה, לא מהדפים למטה, מהכריכה, תופס אותו ככה, ועושה ככה וקורע אותו, ככה, לא ככה, גם ככה אנחנו לא יכולים, הוא היה עושה ככה וקורע אותו. פה היד שלו הייתה כמו רגל, חזק, בחור חזק. הוא נסע אחרי השיעור ונתקע לו אוטו, לא יכול לזוז האוטו. נסה להניע ואין מקום לזוז, זה חד סטרי, ומאחוריו צפצופים, פי פי פי. פתאום שני בחורים מרמת עמידר, אחד רץ אליו, רזה דקיק כזה, וולק וולק, והכניס לו את היד לתוך הפרצוף, ועושה לו ככה. אמרתי לו, תצא מה זה, יא ביי. עכשיו הוא אומר לי, אם אני יוצא עכשיו לא שמעתי את השיעור שלך, אני תופס לו את הראש מלמעלה ככה ועושה לו חורים באצבעות ככה בתוך הראש. הוא אומר, יצאתי החוצה וכמו תתלה התחלתי לדרדר את הרכב עד שהיה לי מקום, ולא נגעתי בו ולא אמרתי לו מילה, כלום. זה רק מכוח המוסר שלמדנו כמה דקות לפני שיצאתי. מי ששולט בעצמו ניצל מהרבה צרות. זה לא בעיה שהוא יכול לתת לו מכות, אחר כך משטרה,
אחר כך בתחנה, אחר כך תלונה, ומי יודע איך זה ייגמר. יש עדים, אין עדים, מי אשם, מי לא אשם, וכן הלאה, מי צריך את זה? מי צריך את זה? איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו, ומי שכובש את יצרו של חברו, מי שיכול להפוך את השונא לאוהב, זה גיבור שאין כדוגמתו. בלי מלחמה, בלי מלחמה. המלאך שנגע בכף ירך יעקב, במה הוא פגע? כתוב שהוא פגע בתמכין דאורייתא, בתומכי התורה. מה הם תומכי התורה? כולם יודעים שתומכי תורה זה אלה שמחזיקים את התורה בכסף ונותנים לישיבות והכל. אבל פה אנחנו רואים שמה שתומך בתורה זה המידות, המידות הנעלות שיש לבן אדם, שאדם חייב לטפח בעצמו, שיהיה לו ביטחון והסתפקות. אם אדם יהיה לו ביטחון בשם והוא יסתפק, לא ירוץ כל היום אחרי אבלי העולם רוצה זה, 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 כמו עשיו, אלא יחיה בהסתפקות ובביטחון, הוא יכול להשתלט על כל מצב. לאדם יש אוצר של מידות טובות, צריך להשתמש בהם. ובעיקר ההשגחה, שהוא יודע שהשם משגיח עליו, בביטחון. ואז באופן כזה יכול להיות קיום לכל הכלל, לציבור עצמו, וגם לפרט, לכל אדם בפני עצמו. וחייבים בשביל זה להתמסר למוסר, ללמוד הרבה מוסר. וצריך להסתפק במועט, מה שהשם נותן לך, איזה הוא עשיר, שמח בחלקו. מה שנתן לך זה מה שהוא רוצה שיהיה לך. מה שאתה רוצה, זה לא אומר מה שהוא חושב שאתה צריך. והוא יודע מה יטיב לך ומה לא. ואם אדם יזכה לזה, יוכל לקיים את כל התורה כולה ולהסתדר בכל ימי חייו. עכשיו אני רוצה עוד נקודה אחת לעורר אתכם. אמרנו שהוא הכין את עצמו לדורון, לתפילה ולמלחמה. והזוהר הקדוש אומר, למה פחד יעקב אבינו בכלל? הרי היה לו מחנות של מלאכים איתו, ועובדה שהוא שלח מלאכים לעשיו, אז למה הוא פוחד? מסביר הזוהר הקדוש, צדיקים אינם סומכים על זכותם, אלא על תפילתם ותחינתם לפני ריבונם. שמעתם? כל התולה בזכותו, תולים לו בזכות אחרים. אם אתה אומר שמגיע לך כי אתה עשית ככה וככה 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 לכבוד השם, לא יתלו לך בזכות הזכות שלך, אלא בזכות אחרים. צדיקים לא משתמשים במעשה צדקתם כדי לבקש מהשם, אלא הם פונים בתפילה ובתחינה. אז צריך להבין, לפי זה, אם הזוהר הקדוש אומר שהם סומכים הצדיקים רק על התפילה, למה היה צריך יעקב אבינו עוד שני דברים, דורון ולהתכונן למלחמה, מספיק אחד מהם. הרי אתה סומך על מה? בעצם על התפילה. והשתדלות צריך לעשות על פי טבע, אז תבחר או זה או זה. ואם השם רוצה לעזור לך, הוא יכול לעזור לך או בזה או בזה. למה צריך לבחור שניים, שתי דרכים? אלא הם מסבירים ככה. קודם כל שנבין שהצדיקים אינם סומכים על עצמם. דוד המלך שהיה יורד למלחמה היה אומר, ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם. אני יוצא למלחמה, אני רודף אחרי האויבים ואני לא חוזר עד שאני מחלה אותם. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אני עושה כן, שומע לך, צא למלחמה, תרדוף אחרי, ואני דואג שאתה תחלה אותם.
עמד עשה המלך ואמר, אני אין בי כוח להרוג, אלא אני רודף ואתה עושה. אני לא יכול, לא יכול. אני אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני עושה כן, שומע לך. אתה תרדוף ואני אכלה אותם. עמד יהושפט, אמר לי, אין בי כוח לא להרוג ולא לרדוף. אני אומר שירה ואתה עושה. אני אגיד שירה. ואני שורר לפניך שבחות ותהילות, ואתה תהרוג אותם. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אני עושה כן. עמד חזקיה מלך ואמר, אין בי כוח לא להרוג ולא לרדוף ולא לומר שירה. הרי אני ישן במיטתי ואתה עושה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני עושה כן. וככה היה. ליל פסח. כל ירושלים מוקפת, סנחרי וכל צבאות עולם, 370 מיליון איש. וזה מה שאומר חזקיה, אני הולך לישון, לילה טוב, הקדוש ברוך הוא, אתה תפל בהם ביי. בלילה יצא מלאך השם, בעיקר במחנה סנחרי, בעיקר 185 אלף ראשי גייסות, שכל גייס 2,000 איש, 370 מיליון, מתו. בלילה. מה חזקיה עשה? כלום, הלך לישון. מה הכוונה שמספרים לנו את כל זה חכמים זכרון לך? שדוד המלך היה כל כך גדול במידת האמונה והביטחון, שאפילו כשהוא יורד למלחמה והוא מביס את השונאים שלו, לא עלה בדעתו שמץ של גאווה, וכאילו גבורתו עמדה לו. דוד המלך בחץ אחד היה הורג 800 חייל. שמעתם? יורה חץ, חודר אחד, שתיים, שלוש, 800. ולמה לא 1,000? בעוון אוריה חיתי. והוא לא תלה בעצמו שזה כוחו גבורתו. ולכן התפלל שהקדוש ברוך הוא יפיל אויביו לפניו במלחמה, כדי למעט את הנס, ולא רצה להטריח כביכול שהשם ישנה את הטבע. אבל עשה פחד שהוא לא ינקי מכל זה, ויכול להיות שהוא יתפאר. לכן ביקש שהקדוש ברוך הוא יהרוג את האויבים, והוא רק ירדוף. הוא רק יניס אותם, והקדוש ברוך הוא יטפל בהם. יהושפט פחד אפילו מזה, שאם הוא ירדוף אחריהם, אז הוא עלול לתלות שזה בגללו, והתגאה, אז הוא אמר לכן, אני לא עושה כלום. אני רק אשיר שירה. אבל חזקיה, אפילו מזה לא נחה דעתו, כי הוא פחד שהוא עלול להחזיק טובה לעצמו, שהתפילה שהוא התפלל, היא פעלת הניצחון. וכמו שאמרו חכמים זיכרונם ברכה, שלושה דברים מזכירים עוונותיו של אדם, אחד מהם זה עיון תפילה. מה זה עיון תפילה? שאדם בוטח שזכויותיו עמדו לו בתפילה. זה סיבה שלא תתקבל תפילתו. וזה מזכיר את עוונותיו, כי הוא בוטח בזכויותיו. לכן היה זקוק חזקיהו לנס גמור, אפילו שיותר טוב למעט בניסים, אבל הוא ביקש את זה כדי שיתקדש רק שם שמיים, ולא יהיה שום מקום לטעות שזרוע אדם הושיע למו. וזה נס ומופת. 370 מיליון אנשים מתים ככה באבחת מגל של גבריאל, בשירתן של המלאכים. זה לא יאומן כי סופר, זה יהיה עוד מעט בגוג ומגוג. ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה, ויבואו 70 אומות העולם,
כמו שיש היום קואליציה נגד סוריה, קואליציה נגד לוב, קואליציה נגד זה, קואליציות. תהיה קואליציה עולמית נגד ישראל. אבל הקדוש ברוך הוא יטפל בהם ברגע שהגיע הרגע שידוע לפניו, ובפרט כשאנחנו נזעק לשמיים, כשתראו איך מתעללים בילדים שלכם עוד מעט, אז תבינו שהייתם יכולים לעשות זה קודם, לפני שיזריקו להם זריקות רעל. אבל אתם בינתיים שעננים, אין בעיה, הקדוש ברוך הוא אומר, אתם לא רוצים לגאל, לא צריך. אתם סומכים על הבוטן ועל הפיסטוק, אין בעיה. האבות הקדושים, מרוב דבקותם לא פחדו מלעשות השתדלות, משום שאפילו כאשר הקדוש ברוך הוא היה מגדל אותם, הם היו משפילים את עצמם. מה אמר אברהם אבינו? ואנוכי עפר ואפר. לכן הם בחרו תמיד למעט בניסים הגלויים שהם הפך דרך הטבע, ולכן התכונן יעקב אבינו לפעולות ההצלה ולא סומך רק על התפילה. למה? כדי למעט בנס. אבל זה נראה לנו מיותר. למה הכין את עצמו לשתי פעולות הפוכות? דורון, זה הולכים לשלום. מלחמה, זה הולכים למלחמה. למה אתה מכין את עצמך לשני דברים הפוכים? תנקוט בקו אחד, או שאתה בא מראה לו שאתה, כמו שאומרים היום, לא פרייר, וזהו, ואז או שהוא יירתע, ואם לא, אז התפילה תועיל. או תבוא לדורון, ולא צריך מלחמה, ותסמוך שהתפילה אולי, היא תועיל. אז למה הוא הלך בשתי הדרכים? כדי למעט את הנס. הוא לא רוצה לסמוך על נס. וזה רק היה כדי לצאת ידי השתדלות, אבל לא רק זה, הוא בא ללמד אותנו לימוד בבחינת מעשה אבות, סימן לבנים, שנלמד לדורות. יעקב הוא סמל של הכוח הטוב והקדושה בעולם. מולו עשיו, ביידן, התגשמות השקר והרע. הוא בא ללמד באיזה כלים דוחים את הרע על ידי תחבולות של יראת שמיים. בא יעקב להורות כאן, כאשר אדם עומד לפני מאבק עם כוחות הרע, כמו שהאדומים עכשיו עושים בכל העולם, פייזר נדרשו על ידי בית משפט עכשיו להציג את כל המידע לגבי הזריקה. אתם יודעים מה הם אמרו? הם אמרו שיש 329 אלף דפים, והם מוכנים לתת 500 דפים כל פעם, כל חודש. זאת אומרת, בשנת 2076, עוד 50 שנה, תוכלו לקרוא מה היה בזריקה. שמעתם? הם רוצים חיסיון ל-55 שנה. הם לא יהיו, אנחנו לא נהיה, ואחר כך שיגידו שמכרו את התימנים ושמכרו את הלבבות שלהם לאמריקאים ב-5,000 דולר, אחרי 70 שנה, את מי תתפוס? כולם בקבר. זה אלה שרוצים בטובתכם, כן? זה זריקות לבריאות, לתיאבון, זריקות ממש, להציל אתכם ממה? נדבקים ומדביקים, וצריך כל פעם מחדש. אז מה אומרים? מה אומרים במדינה הזאת? שזה, החיסון הוא לא בשביל הקורונה, הוא כנגד מחלה קשה. איזה מחלה? לא אומרים שאיזה מחלה. כולם חשבו שביבי השקרן אמר ש... אנחנו ניקח חיסון, וכשיהיה חיסון נוכל לעזור לחיים, תקינים והכל. קיבלו כבר אחד, שתיים, שלוש, הרביעי, בחמישי, בשישי, בשביעי בדרך. כבר אומרים עכשיו, כל ילד שיקבל, תוך עוד כמה חודשים, צריך לקבל עוד פעם, בכל החיים. וכמה פייזר מרוויחים? אתם יודעים, כל יום? 100 מיליון דולר. כל יום מהחיסונים, כל יום. נו, הם דואגים לבריאות? אז למה הכל בחיסיון?
למה אני לא יכול לראות כמה טובות אתם מכניסים לי בפנים? אבל העם טמבל. טמבל, לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. אנשים טמבלים, זה לא יאומן. מה, אתה לא מבין שעובדים עליך? אתה לא רואה שאנשים נופלים חללים כמו זבובים אחרי ריסוס? אתה לא רואה כמה צעירים מתים?